שלום לכל החיילים, אנחנו ממשיכים בפרק למד בשמואל א', לראות גם את החלק האחרון. דוד המלך ממשיך לרדוף, כמו שאמר לו, בורא עולם, למרות שהוא לא יודע לאן, הוא נשאר עם 400 איש, 200 נשארו מאחור, ואז מגיע, אחרי הניסיונות, מגיע גם כן הישועה, או הסיעת הדשמיה האדירה, וימצאו איש מצרי בשדה, ויקחו אותו אל דוד, ויתנו לו לחם, ויאכל, וישקו מים, ויתנו לו פלח דבליו, שני צימוקים, ויאכל, ותשב רוחו עליו כי לא אכל לחם, ולא שתה מים שלושה ימים ושלושה לילות. אותם המלאכים, שהם שרפו את העיר ציקלג, הם לוקחים את הנער המצרי הזה, וזורקים אותו. למה? כי הוא היה חולה. אז מה אם הוא חולה? הוא חולה, מה יש לעשות איתו? תן לו טיפה לאכול, לשתות, תשב רוחו אליו, זורקים אותו ככה במדבר, שימות לנפשו. ודוד המלך מוצא אותו. מה זה מוצא אותו? בורא העולם מסייע. האכזריות של העמלקים כלפי החלשים היא זו שיוצרת את הבור. הם קוראים לעצמם את הבור שלה ונופלים. אותו מצרי בסופו של דבר יביא את דוד המלך אל הגדוד. ואומר אליו דוד התורידני אל הגדוד הזה, והוא מוריד אותם. ויורידהו, והנה נטושים על פני כל הארץ, אוכלים ושותים וחוגגים בכל השלל הגדול שלקחו מארץ פלישתים ומארץ יהודה. דוד פתאום מבין שלא מדובר בו רק בציקלג, מדובר פה בכל ארץ פלישתים וארץ יהודה. הם פשטו על כל המקומות, כי אין גברים, כל הגברים יצאו למלחמה הגדולה, אז הם ניצלו את ההזדמנות, לא רק כלפי דוד. ויקם דוד מהנשף עד הערב למחרתם, לא נמלט מהם איש, כי אם 400 איש נער וכולי. ויצל דוד את כל השלקחו המלאק, ולא נעדר מהם מקטון ועד גדול, עד בנים ובנות ומשלל, ועד כל אשר לקחו להם הכל השיב דוד. איזה ישועה, איזה ניסים, אף אחד לא נפגע, כולם החזירו את כולם, ניסי ניסים מהשבי. ולא רק זה, אלא קיבלו שלל, איזה שלל, לא רק שמה שהיה לקחו להם מציקלג, אלא כל מה שהם לקחו מארץ יהודה ומארץ פלישתים. הדבר הזה הוא מדהים. וזה המהפך הגדול שהיה בעקבות הפסוק והתחזק דוד בשם אלוהיו. הצרה הפכה להיות לישועה עצומה. לאיפה זה מגיע? זה מגיע למקום שדוד מגיע לציקלג עם השלל, וישלח מהשלל לזקני יהודה. איפה? בכל המקומות. באשר בער רוער, אשר בשתמוע, אשר בכל המקומות. כולם מקבלים משלל דוד, ואנחנו צריכים בימים של מלחמה בין פלישתין לבין ישראל, שאחר כך שאול המלך יריג במלחמה הזאת, בניו יארגו במלחמה הזאת, יהיה ריק של הנהגה, וזה מה שבונה את הקומה בפרק ב' משמואל ב', שדוד המלך עולה לחברון, ויבואו אנשי יהודה והמשיכו שם את דוד למלך על בית יהודה. מה יצר את זה? מה שיצר את זה זה השלל שחילק דוד, שהם ראו את הישועה של דוד המלך, ראו שהשם נמצא איתו, וראו את האמונה הגדולה שלו, ולכן הם מושכים אותו למלך. אז הצרה הגדולה של דוד בציקלג, שהיא בלתי נתפסת, כמה, איזה בושה, איזה כישלון, חוסר אונים, כעס, עצבות, פחד, זעזוע, הפכה להיות לישועה גדולה, הפכה להיות למלכות, מלכות בדוד שמוקמת בארץ יהודה במשך 7 שנים, ואחר כך מתפשטת על כל ישראל, שזה מלכות בית דוד בסופו של דבר עד ביאת משיח צדקנו. אז הדבר הזה יצר מהפך גדול. יש עוד נקודה אחת שאולי ניגע בסרטון נוסף אחרון, שנראה אותו, משהו שדילגנו עליו בעזרת השם בהמשך.